דמיינו לעצמכם את החיים במקום שבו אין לכם אישור לשהות. קרובים וחברים לא יכולים לבקר אתכם בגלל מחסומים וחומות. כדי לצאת לעבודה אתם צריכים לבזבז שעות במחסומים. כדי לנטוע עץ אתם צריכים היתר מבית משפט, שלא לדבר על לבנות. זה המצב בכפר נבי סמואל. בסוף השבוע ביקרו בכפר פעילות ופעילים ישראלים, כדי ללמוד מקרוב על מצוקת התושבים. הרבה צבא, שדפקו על הדלתות, נכנסו לבתים והתחילו להוציא את האנשים עם הדברים שלהם. והם התחילו אחר כך ללחוץ עלינו שנעזוב את הכפר. הכפר נבי סמואל נכבש ב-67. 4 שנים לאחר מכן גורשו התושבים לאזור סמוך ובתיהם נהרסו. אזור הכפר הוכרז כגן לאומי, ובשנה האחרונה המינהל האזרחי החל לקדם תוכנית להקמת אתר ארכיאולוגי מסביב למסגד ולבית הקברות. בדיון בבית המשפט, כשנשאל נציג המינהל מה עם תושבי הכפר, הוא ענה, אין שם כפר.